מצוירת ביפה. כשהגעתי לבית הספר, אז פשוט היו לי כזה עיניים ממש גדולות שהייתי קטנה. בגלל שהם לא מכירים מה זה עיוורון, אז הם חושבים שזה משהו שזה מדבק. כשנכנסתי בכיתה בפעם הראשונה, אף אחד לא מתעסק בשיעורים, אז בעצם כולם כזה ירדו עליי על זה שהיא ילדה מדבקת. ואז המורה הבין שאני לא יכולה להיות בחברה. אז הוא ביקש מאח שלי להחזיר אותי הביתה. ואז בפעם הראשונה באמת, בתור ילדה קטנה, הבנתי שכאילו, זהו, כאילו אני לא... שאני בעצם, אף אחד לא רוצה אותי, כי בגלל שיש לי נכות כלשהי, שזה באותם רגעים שכאילו הייתי בערך כאילו ששבע נראה לי, כאילו נשברתי. פתאום אני מגלה שנחרב לי העולם. הללויה! בבוקר, כאילו היה לי על מה לקום בבוקר. וחיכיתי שיגמר היום, ופשוט ללכת לישון וכמה שיותר לא למשוך את הזמן. כאילו זה מאוד משעמם, כאילו בתור ילדה לי המחשבה הזאת שמוצאים אתכם מבית הספר בגלל שאת לא רואה, כאילו בגלל שאני לא רואה, וכאילו זה היה מאוד קשה. אבל באותם רגעים, שהדבר אחד שהציע אותי זה היה המוזיקה.